רוני סומק, אחר הצהריים של יום שישי ומועדים לשמחה נעימים לך. מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון. אכן. ומכל הדברים שאפשר לעשות בסוכה, אני ממליץ גם לקרוא. ואני מחזיק ביד ספר סיפורים שמרגש אותי מאוד, קוראים לו מקלחת של חושך, וכתב אותו מתי שמואלוף. ולמה אני ממליץ על הספר הזה? כי הוא מזכיר לי סיפור סיני שמספר על אישה זקנה שלאורך שנים נשאה שני דליי מים על כתפיה. למרות שאחד מהם היה סדוק וכל פעם שהגיע ליעדה אז היא גילתה שרק חצי דלי נמצא שם ולא כל הדלי. יום אחד הדלי הסדוק שואל אותה, למה את לא מחליפה אותי? אני הרי כישלון. והיא אומרת לו שבזכותו השביל שבצד שלו תמיד פורח, משום שהוא משקה מדי יום את הזרעים שזרה. יפה. לעומת זאת, הצד של הדלי השלם, שם הכל נותר שומם. ואני אוהב כאלה סיפורים שיש בהם סריטה, ומתי שמואלוף הוא סופר של סריטה, ומקלחת של חושך, מגלים בכל סיפור את הסריטה, את הדבר הלא שלם, את הסדק, והוא יודע לקחת את הסדק הזה ולתפור לו כנפיים ולהעיף אותו למקומות שבאמת אני מרגיש שלא היינו בהם קודם. תחזור על שם הספר? מקלחת של חושך, מתי שמואלוף. רוני סומק, שבת שלום וחג שמח. חג שמח.